חכה, תתחיל. אנחנו עכשיו אני מתחילים. מוכן לריצה. בסרט המטורף. אז שים לב מה אנחנו עושים. אוקיי, אז אתה בעצם מוכן שם. רגע, אתה צריך לעמוד מוכן עם הטקסט, צריך לעמוד הטקסט. הוא צריך להיות שם? הטקסט מכוון. אוקיי, ואז ברגע שאתה עף מהתמונה... לא, המוזיקה אמורה לדלוק כבר, המוזיקה אמורה לדלוק. שנייה, לפני שאנחנו מתחילים. לא התחלנו. התחלת? לא. אוקיי. לפני שאנחנו זה, אז כאילו ברגע שאתה גומר, אנחנו רוקדים איתך, אז אתה כאילו צריך להסתובב איתך. אני מוכן לראות את זה, ואתה מראה את זה, ואז אני רצה פה ישר בשביל רוקדים. אתה תגיד גם מה אני יכול. בסדר? רגע, אתם הולכים עוזי? כן, רגע, אני רוצה לתרגל את לרקוד איתו כשהוא מצלם. אוקיי? רק את פעם אחת. כל אחד בשם הוא עושה, כן? מקווה? תפיד אליך, תפיד לעניין שלנו. כאילו, אתה צריך לראות אותנו רוקדים, כאילו במעגל. תגיד לך. לא, שנה ביד. למה? זה חלק. תן לי. אשר ברא, אתה בקלה. אוקיי, סבבה. מצוין. רגע, לא צילמתי. יש תאורה בכלל? תאורה בסדר? תציין את זה שנייה. אתם רוצים שאני אצלם? וזה היה חזרה גנרלית. שלך דורון. אוקיי, תתחיל, דורון תעמוד פה. אנחנו עכשיו. רגע, תעמוד בפוקוס לפני שהוא מתחיל את הוידאו. שיעמוד בפוקוס. נתחיל את הוידאו? לפני שהוא מתחיל, לא רואים את דורון, רק את השאלה. אל תתחיל עליי, כשהם מתחילים מוזיקה תתחיל. סע. קודם מוזיקה. תלך, תלך. תהפוך. דורון, די! מצוין. למה את לא בן אדם? בסדר גמור. זה היה בסדר גמור. לא, סבבה. תעשה ככה, אני עושה 5 שניות, כי מסובך לקרוא את זה, אוקיי? אז תעשה ככה. בסדר גמור. זה היה בסדר. אוקיי? זה היה בסדר. אוקיי. תזרמו. אוקיי? תקום אומר. מוכנים? כן, נרץ. 3, סע. ללחוץ פליי. 3, 4, כן. Shut up!